בוקר טוב. עכשיו. בוקר טוב. אני אמין נגר, נעים מאוד. אנחנו נמצאים בכרם רמות נפתלי. שימו לב, השעה היא כרגע 5:45 בבוקר, או יותר נכון 5:50. אנחנו יצאנו מהבית, כמו שראיתם הבוקר, השעה הייתה 4:30. מעקב הבשלה. אנחנו באנו לעשות מעקב הבשלה לקראת בציר 2012. מה שאני צריך בעצם זה בקבוק ספרייט ומקטמה. וברצינות, אני צריך בקבוק ספרייט ומקטמה. סתם, דלי, בשביל לקחת אשכולות, מקטמה, בשביל לקצוץ אשכולות. גדלנו פה. אנחנו גדלנו פה, וזה בעצם כאן השורשים. ספציפית כרגע, כאן אלה השורשים שלנו. שימו לב לשורשים של משפחת מור יוסף ולשורשים של משפחת נגר. אתם רואים? חזק, יציב. אנחנו כאן, אנחנו באדמה הזאת, אנחנו כאן כדי להישאר, אנחנו כאן כדי להגיד לכל העולם, אנחנו כאן. ככה אנחנו גם, כדי שיהיה לנו ככה אווירה טובה, אז עמי פסנתרן הוא מתבאס נגן על דברים אחרים, אבל אנחנו ככה באנו לעשות אווירה טובה, אז אנחנו ככה נפתח את הבוקר מוטי, זה נראה כאילו השמש זורחת לך מהמרפק. בגלל איזה סיר זה?